שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. הישמר, אל תאמר, בסוף אתה יודע איך זה ייגמר. ווינר או לוזר? איזה לוזר? טוב, אנחנו החלטנו ללכת הפעם בתוכנית על פינה חדשה, פינת הימורים, בה למעשה אני יצאתי לאיזשהו פרלמנט, למקום בו מאמרים, כמובן סוג של פיצוצייה כזאת, אתם יודעים, לוטו, טוטו, ווינר, תקראו לזה איך שאתם רוצים, כל אחד ומה שהוא אוהב, ובחרתי אנשים שינסו להתחרות ונצח אותי בתחרות הימורים מיוחדת. אז הפעם חברים, אנחנו יצאנו כאן בעיר אריאל, למקום שנקרא הפינה של סיוון. בואו נראה האם הצליחו לנצח אותי עם, בתחרות ההימורים. ארבעה משחקים היו על הפרק, בואו נשמע. אנחנו כאן בפינה של סיוון, לתחרות בפינה שלנו, ווינר או לוזר. המתמודדים כבר בפנים ינסו לנצח אותי, והפעם ארבעה משחקים, שני משחקי גביע המדינה, עוד אחד מהליגה האיטלקית ואחד מהליגה הגרמנית. בהצלחה למתמודדים. יהודה נבי, משה, וגם דרור, בעלי המקום, מצטרף להימורים. המשחק הראשון, סיבוב ח' בגביע המדינה, מכבי חיפה מארחת את הפועל מרמורק. מכבי חיפה, עם כל המצב שלה, חייבת לנצח את מרמורק. אני הולך עם מכבי חיפה. מכבי חיפה עם העונה הגרועה שלה, הכל יכול להיות. אבל לא, מכבי חיפה תנצח את המשחק הזה בשעה טובה. מרמורק מתחתית ליגה לשנייה, ונגד מכבי חיפה שמנסה להתאושש מליגת העל. אנחנו נאמר בכל זאת שמכבי חיפה תנצח, היות ומרמורק לא ניצחה בשום משחק העונה. הפתעה לא תהיה שם. מכבי חיפה חייבת לחזור לעצמה, ולכן התוצאה תהיה תוצאה גבוהה לטובת חיפה. מכבי חיפה 5, מרמורק 0, הירוקים ממשיכים לשלב הבא, לשמינית הגמר. המשחק השני מהגביה, ביתר ירושלים מארחת את מכבי תל אביב. למרות הסיטואציה שנוצרה, ביתר ירושלים תצא עם ידה על העליונה. הכל יכול להיות, למרות שמכבי תל אביב ויקחו בהליכה, אני חושב שזה ילך לטקו, ומי שם המכבי תל אביב תנצח. זה משחק העונה בשביל גביע המדינה, פה אנחנו נאמר על מכבי תל אביב, כי עד עכשיו הם רק מנצחים, וביתר ירושלים נמצאים עמוק עמוק בתחתית ליגת העל. מכבי תל אביב בתנופה, אבל ביתר ירושלים חייבת לחזור לעצמה. מכבי תל אביב בשמינית הגמר, והיא עושה את זה בצורה הכי ווינרית ודרמטית שיכולה להיות. משחק שלישי, ליגה איטלקית, יובנטוס מארחת את רומא. אני אלך עם הפתעה אחת, כאשר רומא תנצח את יובנטוס. עוד משחק גדול בליגה איטלקית. יובנטוס כמובן בלתי ניתנת לעצירה, למרות שרומא לא פייר, אבל יובנטוס תנצח. משחק מעניין, אבל בכל זאת יובנטוס יותר חזקה, ואנחנו נאמר שיובנטוס תנצח בראשותו של קריסטיאנו רונלדו. יובנטוס, הזקנה נגד רומא, הבירה, יובנטוס לא תפשל, תיקח למשחק. Just giving the ball away. Mandzukic is around the back. Trademark Mario Mandzukic. משחק רביעי ואחרון מהליגה הגרמנית, ביירן מינכן מארחת את פרנקפורט. ביירן מינכן תנצח את פרנקפורט. איך אומרים? אפשר להפתיע פה? אני הולך על תיקו. הפתעה. ביירן מינכן שלא כמו בעונות האחרונות השנה, היא קצת פחות או טובה, אבל עדיין אנחנו נאמין שהקבוצה ממינכן תנצח את קבוצת פרנקפורט. ביירן מינכן מתקשה לחזור לעצמה, פרנקפורט בבית לא תפסיד. דקה 88, רפיניה מנסה למצוא את לבנדובסקי, אבל הוא מוצא את הרשת של טראפ. 3-0 לבייר מינכן, חגיגה גדולה של הבווארי.
טוב, למעשה בפעם הראשונה ככה שאנחנו עושים את הפינה הזאת, פינת הימורים, אני מפסיד, אני לוקח את האחריות עליי ומבטיח בפעם הבאה לנסות להוכיח שאני זה בעל הבית כאן בהימורים, וההימורים שלי יהיו לפחות קרובים לזכות. שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.